הפצצה הגרעינית האיראנית עוד רגע מוכנה. בסוף השבוע, האיראנים פרסמו בערוץ הטלגרם המזוהה משמרות המהפכה סרטון שחושף את פרויקט המד, שמתנהל במתקן הגרעיני בפורדו עמוק בתוך האדמה. האיראנים מאיימים וטוענים שאם ישראל או ארצות הברית יפגעו באתר הגרעיני בנתנז, דבר שכבר קרה בעבר על פי פרסומים זרים, פרויקט העמד בפורדו יופן מיידית. בפרויקט המדובר, האיראנים משתמשים בצנטריפוגות IR-6, שהן בין המתקדמות ביותר שיש בעולם. אם הן יופלו, תוכנית הגרעין האיראנית יכולה להפוך מחלום למציאות מסוכנת. על פי האיראנים, למתקן הגרעיני בפורדו יש מטרה אחת, ליישם את פרויקט הגרעין האיראני במקרה של תקיפה מהמערב. את המתקן בפורדו ומה שקורה בו חשף ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו לפני 4 שנים, כשהציג את ארכיון הגרעין האיראני שתפסו סוכני המוסד. We can now prove that Project Amad was a comprehensive program to design, build and test nuclear weapons. We can also prove that Iran is secretly storing Project Amad material to use at a time of its choice to develop nuclear weapons. האיראנים עוד הוסיפו בדיווח גם שיש ברשותם טיל בליסטי בין יבשתי שיכול להחריב את ניו יורק. איום הגרעין האיראני זוכה לכותרות מאיימות שמגיעות לציבור הישראלי לא מעט בתקופה האחרונה. כך למשל, דבריו של קאמל חרזי, יועצו של עלי חמנאי, המנהיג העליון של איראן, שאמר בריאיון לרשת אל-ג'זירה, אין זה סוד שלאיראן יש את היכולות לייצר פצצה גרעינית, אבל ההחלטה לעשות זאת טרם התקבלה. בתוך כך, שיחות הגרעין בין איראן למעצמות אמורות להתחדש בקרוב. וברקע, איראן ממשיכה להגביר את העשרת האורניום במתקני הגרעין שלה, ובמקביל הם ניתקו את מצלמות הפיקוח של סוכנות האנרגיה הבינלאומית לאטום. מועמד אסלמי, יושב ראש סוכנות הגרעין של המדינה, אמר לו מכבר, לא נדליק את מצלמות הפיקוח של סבא עד אשר הצד השני יחזור להסכם הגרעין. נראה שהאיראנים לא עומדים לוותר. הפעולות האחרונות באיראן המיוחסות לישראל והאיומים שישראל נערכת לתקוף את מתקני הגרעין שלהם רק הגבירו את הרצון שלהם לפעול.